היה פה מידע מודיעיני שכיוון אותנו למטענים שנמצאים פה מתחת. לא בכל המחנה ביצענו את הדבר הזה, רק בנקודות מסוימות שידענו שהונחו בהם מטענים. יש פה כוחות שסורקים את השטח, עוברים מבית לבית. לפני כמה דקות היה פה פיצוץ שלנו, מבוקר, של פיר מבצעי, של אמצעי לחימה. זה פיצוצים שמתרחשים פה כל היום ביממה האחרונה. לוחמים עוברים, מוצאים מעבדה, מוצאים אמצעי לחימה, מטפלים בהם, משמידים אותם על ידי יחידת יהלום. המטרה היא למנוע מהממפה להיות מעבדה תעשייתית לאמל"ח, להקטין את הדבר הזה, למנוע מהמטענים האלה לאפשר לנו את חוסר הגישה שהיה לנו ולייצר לנו חופש פעולה לעבודה מבצעית במחנה הפליטים. בסוף המבחן שלנו הוא לחימה בטרור מתמשכת, ואת זה נידרש לעשות גם ביום שאחרי המבצע הזה. זה ייצר לנו חופש פעולה יותר משמעותי למימוש מבצעים בעתיד.